שלום לכם, ערב טוב, אנחנו במשדר המרכזי עד השעה 9, מיד על ההקלות הנוספות, האם החנויות והקניונים ייפתחו בקרוב, גם על האימות בין שר המשפטים, בין היועץ המשפטי לממשלה לבין ממלא מקום פרקליט המדינה, ובעניינים הפוליטיים, האם שר הבריאות ליצמן יעזוב את משרד הבריאות ויעבור למשרד השיכון, הכל בשעה וחצי שלפנינו. אנחנו פותחים כמובן בענייני הקורונה. דקלה אהרון שפרן, כתבת כאן רשת ב', דקלה, שלום לך. שלום אמיר. את בואי נתחיל, דקלה, קודם כל עם ההקלות הצפויות לקראת ישיבת הממשלה שאמורה להחליט פתיחה של חנויות הרחוב בשלב הזה. כן, אנחנו מדברים על רוב חנויות הרחוב שצפויות להיפתח. יש סימן שאלה לגבי חנויות הלבשה. יש תמנות לכך שניתן יהיה לפתוח גם מסעדות ובתי קפה במתכונת של טייק אווי, כלומר לא רק משלוחים, גם מספרות יוכלו להיפתח, גם חנויות תכשיטים, מוצרי תינוקות, וכמו ששמענו גם צ'יינג'ים. נבדקת אפשרות גם לגבי סוכנויות רכב ומכוני יופי. אנחנו מדברים על כך שהחנויות הללו ייפתחו או ממחר או מיום ראשון. ישיבת הממשלה צפויה היום, הערב, הלילה, נראה מתי זה יהיה. כן. לדון באפשרות של ההקלות האלה, ההקלות הבאות בעצם בהסגר. מה העמדה של משרד הבריאות, דקלה, אל מול ההקלות הללו, שהרי אנחנו הולכים, את זה כבר אנחנו יודעים, לקראת סגר בשבוע הבא, לפחות ביום הזיכרון וביום העצמאות? נכון, זה מדויק, אבל בעצם הסגר הזה הוא סגר מאוד מאוד נקודתי, בגלל ימים שצפויים להיות, כמו שאנחנו מכירים אותם, מהאתוס הישראלי שלנו, ימים של התקהלויות, לכן אומרים, אוקיי, יש כאן איזשהו מועד שהוא מועד לפורנות מבחינת הקורונה, שם ננקוט את הצעדים שצריך לנקוט. אבל בגלל שאנחנו רואים המשך ירידה במספר החולים, אנחנו רואים את הגרף הזה, את העקומה הזאת שהיא בסדר, היא מתונה, אז אפשר לשחרר. ובעצם בהמשך להסתמנות של מה שנראה בעוד שבוע, כלומר, אתה יודע, שבוע וחצי, שבועיים, אחרי שאנחנו מתחילים, אחרי שבעצם התחילו ההקלות בסגר, בנקודה הזאת אם נצליח לראות אם יש שינוי, אם יש יותר אנשים שחולים, אם נראה יותר נשאים, נראה יותר מקרים קשים, כן. בהתאם לזה נוכל גם לראות אם הסגר ימשיך להשתחרר או שיצטרכו לעצור רגע ולראות מה בהמשך. כשהשאלה הגדולה היא, דקלה, היא כמובן מה יקרה עם מערכת החינוך, ואת מפרסמת היום מסמך של מומחים, שהוגש למועצה לביטחון לאומי בעניין פתיחת מוסדות החינוך, בתי הספר. כן, זה מסמך מאוד מאוד מעניין, שחוקרים מהאוניברסיטה העברית ומהדסה ממליצים בו להשיב בהקדם את הפעילות, שים לב, בגנים ובבתי הספר היסודיים. הם מעבירים את המסמך הזה למועצה לביטחון לאומי וכותבים שם שממה שידוע עכשיו ממגוון מדינות, האיום שנשקף על הבריאות של ילדים בגלל הידבקות בקורונה הוא נמוך מאוד, וגם שיעור ההדבקה שלהם נמוך. אם אנחנו מדברים על ילדים בני שנה עד 10, גם כאשר בתי הספר פתוחים. לכן הם אומרים, אפשר לפתוח גנים, אפשר לפתוח בתי ספר לילדים עד גיל 9 או 10, תוך כדי האמצעים של ריחוק החברתי, אתה יודע, כמו שאנחנו מכירים, כלומר, מדידה של חום, הקפדה על היגיינה, לפצל את הכיתות, להגדיל מרחק בין ילדים. ובעצם, בדרך הזאת, הם אומרים, ניתן להחזיר את הילדים למסגרות, והם אומרים, יותר מזה, אם לא יחזירו אותם למסגרות, עלולים להיות נזקים אחרים שישליחו על הילדים, גם מדברים על התרדרות לעוני וחשיפה לאלימות, וגם שלילת אפשרות לרכישת השכלה, ככה הם מגדירים את זה, כן. הם אומרים, הנזקים האלה לא יתפזרו באופן שווה על האוכלוסייה, אלא יפגעו קודם כל בשכבות חלשות. לכן, הם אומרים, ממה שאנחנו רואים עכשיו, חוקרים באמת מובילים מהשורה הראשונה מבחינה מקצועית, מבחינה אפידמיולוגית, אנחנו ממליצים כרגע לפתוח את המערכות הללו, את מערכות החינוך, לילדים בגילים האלה. כלומר, גנים ובתי ספר, וכמו שאתה יודע, היום כבר משרד החינוך עושה צעדים ראשונים ככה כן. לקראת חזרה למערכת החינוך. הוא קורא למנהלים, אנחנו יודעים, ולמורים להכין או להתכונן לרגע הזה, שבו בתי הספר יפתחו. דקלה אהרון שפרן, הכתבת לענייני בריאות, כאן רשת ב', תודה רבה לך, דקלה. עכשיו אנחנו עם שי חג'אד, יושב ראש מרכז המועצות האזוריות, ראש המועצה האזורית מרחבים. שי, שלום, ערב טוב לך. שלום, ערב טוב. ויש עוד סיבה שאתם מונים היום, שבעתיה צריך לפתוח ומהר את מערכת החינוך, וזה כל מה שקשור לעובדי ההוראה. כן, אז אנחנו
תראה, זה יותר מזה, אנחנו חושבים, אנחנו בתפיסה שהמשק צריך לחזור לתפקוד, כמובן תחת בקרה וכל מה שהממשלה עושה, וזה בסדר. אבל ברור לכולנו שהמשק לא יוכל לחזור לתפקוד, למלא מערכת החינוך תחזור לתפקוד. ואנחנו מבקשים מהממשלה שיקבלו החלטה לגבי הגיל הרך, ששם הבעיה המרכזית, ההורים לא יוכלו לצאת לעבודה אם לא יהיו מסגרות שיעבדו. כמובן, נעשה את זה בפיצול, נעשה את זה בדיוק לפי תנאי היגיינה, כמו שעשו תו סגול לעסקים, צריכים לעשות תו כחול למערכת החינוך. ואנחנו כרשויות מוכנים לקחת אחריות על העניין הזה, כדי לאפשר לאוכלוסייה ולמשק לצאת מהמצב שנמצא בו. אתם צריכים להבין, עסקים קורסים, מחלקת הרווחה עם פניות חדשות של אוכלוסיות שאנחנו לא הכרנו קודם, כי שני בני זוג לא עובדים, חייבים לעשות בפעולה מהירה כדי להוציא את המשק מהמצב שהוא נתון בו. ואנחנו נרתמים לטובת העניין, כי אין לנו דרך אחרת. ביקשנו גם, הוצאנו מכתב נוסף לגבי הפעוטונים למשרד החינוך, לשבת איתנו מיד כדי לגבש מתווה איך פותחים את הפעוטונים ואיך גורמים להורים לצאת לעבודה. בלי מערכת חינוך, ההורים, גם אם יפתחו את החנויות, לא יהיה מי שיבקר בחנויות האלה. כן, ואתם עונים עוד סיבה, שי, ואנחנו שומעים גם את עמיתך, חיים ביבס, יושב ראש המרכז השלטון מקומי, שמדבר היום על כך שלמעשה מה-1 במאי לא תהיה ברירה, אלא להוציא לחלט את כל העובדים. תשמע, אנחנו משלמים משכורות, זה עולה המון כסף לרשויות, ואנחנו רוצים לפחות שהמערכת תפעל על מנת שנקבל את הסבסוד המתאים ממשרדי הממשלה, ברגע שאתה מחזיק אנשים. כדי לשמור על המערכת פחות או יותר, שנוכל לחזור מחר בבוקר לתפקוד בבתי הספר וכו', זה עולה כסף. וכרגע כשיש הוראה שהבתי ספר האלה סגורים והגנים סגורים, אז אף אחד לא מסבסד את העניין הזה. זה יאלץ אותנו חלילה להוציא עוד אנשים לחל"ת ועוד להכביד על המשק. כן. כל המטרה שלנו בעצם להחזיר את המשק לתפקוד. עוד פעם אני אומר, כמובן, כפוף לכל ההוראות, בצורה מבוקרת, בצורה חכמה, אבל בואו, זה לא יקרה בלי מערכת חינוך, לא יקרה. דיברת עם ראש הממשלה בעניין הזה? אתה נפגש איתו לא מעט. מה העמדה שלו? אני מדבר בעיקר עם השרים. קשה מאוד לדבר בימים האלה עם ראש הממשלה, אבל אני מגלה בשבוע האחרון באמת שכמעט כל השרים שאני מדבר איתם, בדעה שלנו, להחזיר את המשק לתפקוד, והם מבינים שבלי מערכת חינוך אין תפקוד בכלכלה. אנשים לא יצאו לעבודה. כן. ואני שמח, אני יכול להגיד עוד דבר, שיכלו במזמן להחזיר לתפקוד, כל המגזר התפרי, המגזר התפרי כמעט ואין בו הידבקויות, אין אנשים בבידוד, בגלל אופי היישוב, בגלל שיש ריחוק בין האנשים, וגם העסקים שיש בתוך המגזר התפרי, זה עסקים קטנים בדרך כלל של המשפחה הגרעינית, וגם בקיבוצים, במפעלים הגדולים, יש בדרך כלל מי שדפל אותם זה אנשי הקיבוץ, שיודעים לשמור על הכללים כמו כל עם ישראל. הבנו מה זה הקורונה. הגיע הזמן לפתוח את המשק הזה. שי חג'אג', יושב ראש מרכז המועצות האזוריות ויושב ראש המועצה האזורית מרחבים, תודה. תודה רבה לך. עכשיו אנחנו לעניינים המשפטיים. איילת כהנא, הכתבת לענייני משפט של מקור ראשון. איילת, שלום לך. שלום, ערב טוב. תכף נגיע להחלטה של בג"ץ היום לבטל את חוק הפיקדון, אבל הסערה בשעה האחרונה, מכתב שמוציא היועץ המשפטי לממשלה בעניין המשך תפקידו של ממלא מקום פרקליט המדינה. נכון, אמיר. חשוב להזכיר אולי, דן אלדד מונה כממלא מקום פרקליט המדינה לשלושה חודשים, וגם אז הביע היועץ המשפטי לממשלה אי נוחות גדולה מהמינוי הזה, ובסופו של דבר משך את ההתנגדות שלו, אבל היום בהגיע ממש בקרוב פקיעת הזמן הזה של ממלא מקום פרקליט המדינה. המינוי הזמני. כן, המינוי הזמני הזה. אומר היום היועץ המשפטי לממשלה, אין טעם להאריך את המינוי הזה, לא רק מכיוון שיש מניעה משפטית להאריך את זה, בייחוד לאור ההסכם הקואליציוני שנחתם, שר המשפטים הבא ייכנס בקרוב, וההחלטה הזאת צריכה להיות שלו, בהקמת ועדת איתור וכו'. חמור מכך, אמיר, קובע היועץ המשפטי לממשלה, דן אלדד לא צריך להמשיך בתפקידו משום שהוא כשל בתפקידו, והוא מונה מספר סיבות מאוד מאוד חמורות.
אפשר לומר. סיבה ראשונה, הוא אומר, התגלו כשלים ערכיים, מקצועיים וניהוליים בעבודתו, כשהוא מתאר כיצד הסתיר ממנו דן אלדד נושאים מקצועיים וארגוניים, בהם הוא עסק בפגישות שלו עם שר המשפטים אוחנה. עוד טוען היועץ המשפטי לממשלה, הוא מסר לי דיווחים חלקיים ולעיתים אף לא נכונים, וחמור מכך לדבריו, גם העובדה שקיים שיתוק בעבודת הצוות בפרקליטות כתוצאה מחוסר אמון גדול מאוד שקיים במערכת כלפי ממלא מקום פרקליט המדינה דן אלדד. משכך קובע היום היועץ המשפטי לממשלה אמיר, לא ניתן להאריך את כהונתו כממלא מקום. כן, והוא מוסיף וכותב, הוא איננו מתאים למלא את התפקיד הזה, והמחשבה שלי, כך כותב היועץ, רק התחזקה לנוכח התנהלותו בהיבטים שונים כמלא מקום פרקליט המדינה, ללא ספק דברים קשים, ויש גם התייחסות, אנחנו יודעים, של שר המשפטים אמיר אוחנה, כן. ממש מהדקות האחרונות, שמטבע הדברים הוא מגבה את מלא מקום פרקליט המדינה, זה אנחנו יודעים מינוי שלו. עכשיו נלך הילד לבגעת, שמחליט היום לבטל את חוק הפיקדון. כן, נכון, אז נתחיל באמת בחוק הפיקדון, זה לא האירוע היחידי שקיים בבגץ וגם שעומד לפתחנו בשבוע הקרוב. אז אם אנחנו מדברים על חוק הפיקדון, בגץ למעשה מבטל היום את החוק הזה. עתירה הוגשה בנושא לפני כבר 3 שנים, ורק לאחרונה התעורר הצורך להכריע בעתירה הזאת בעקבות באמת לחץ ציבורי בהצטלה של איזשהו מאבק הומניטרי כלפי אותם מסתננים בלתי חוקיים כאן. ואומר היום בגץ, מבטל למעשה את הסעיף המרכזי בחוק הזה, שאומר המחייב מעסיקים להפריש 20% ממשכורתם של אותם מסתננים באיזשהו חשבון בנק מיוחד, והם יוכלו לקבל את הכסף הזה רק כאשר הם יוכלו לעזוב את הארץ. זה למעשה אמיר הכלי היחידי שנשאר בידי מדינת ישראל להביא לכך שמסתננים בלתי חוקיים יעזבו מרצון את הארץ חזרה לארצות המוצא שלהם. כדי לקבל חזרה את הכסף. בדיוק. האמצעי הכלכלי הזה למעשה נשאר הכלי היחידי היום, 3 שנים אחרי שהוגשה העתירה, מבטל בגץ את החוק הזה ברוב של 6 שופטים מול שופט אחד, השופט נועם סולברג, שמעריך מאוד בדעת המיעוט שלו, הוא למעשה מבקר את חבריו לכס השיפוט, ביניהם גם הנשיאה חיות, ואומר, זו הפעם הרביעית שבו בגץ פוסל למעשה חוק של הממשלה נגד המסתננים, ואומר, אסור לנו להפוך את הדבר הזה להרגל, משום שהרגל במהרה מאוד הופך לטבע. דוקטור מתן גוטמן, מומחה למשפט חוקתי, מצטרף אלינו. שלום, ערב טוב לך. שלום, ערב טוב. אז שוב התערבות של בגץ בחקיקה של הכנסת? נכון, אכן הסוגיה של המסתננים זה כבר פעם רביעית, שלמעשה בגץ מתערב. הסוגיה היא באמת, בסופו של יום, הסוגיה שהייתה פה זה מה שהייתה זכות לקניין. של אותם מאגרי עבודה, מסתננים, איך שלא קוראים באמת לזרים שנמצאים כאן. כן. אכן, זה פסק דין שבגץ מתערב בו, אך צריך לקרוא, אני חושב, את ההנמקות של השופטים. ובית המשפט בעצם אומר שלא בטוח שבאמת יש קשר רציונלי, מה שנקרא קשר רציונלי, בין הפיקדון הזה, שהוא מאוד משמעותי, כמעט חמישית מהשכר שלהם, לבין זה שהם עוזבים. כי בסופו של יום הם לא עוזבים. והשאלה אם התכלית היא ראויה. אבל בסוף מדינה, דוקטור גוטמן, בסוף מדינה היא סוברנית להחליט באיזה כלים היא משתמשת במסגרת מדיניות ההגירה שלה. וכאשר המחוקק, שהוא נציגי הציבור של כולנו, מחליטים שזה המתווה, זה האמצעי שמאפשר בסופו של דבר להוביל לכך שאותם מאגרים, מאגרי עבודה, מסתננים, שוב, כפי שציינת, איך שלא נקרא להם, זה הכלי באמצעותו, הם יעזבו את המדינה בסופו של דבר, כאן יש התערבות מאוד חמורה בסדרי השלטון. אז זאת בדיוק השאלה, תראו. בגץ בשופו שם בכל העולם, בית משפט, התפקיד העיקרי שלו, אבל האמת היא, היא הגנה על מיעוטים. וכמובן ברור שמיעוטים שגם לא מיוצגים פוליטית. עכשיו, אני חושב שכולנו מסכימים ששמירה על זכויות היא דבר שמדינת ישראל רוצה בו. בגץ משהו בוחן, האם בפועל האמצעים באמת נכונים? יכולה הממשלה להגיד, זה האמצעי שאני רוצה לנקוט בו. אבל ראה איזה פלא, בפועל זה לא גורם.
זאת אומרת, האמצעי שהמדינה נקטה בו, שהוא פוגעני לכל הדעות, אדם עובד, ואחוז משמעותי משכרו לא מגיע לו, ויגיע לו רק כאשר הוא יצא מהארץ. מצד שני, ככל הנראה לאנשים האלה אין לאן לצאת, והמדינה גם לא מאפשרת להם איזשהו נתיב יציאה. זאת אומרת, מצד אחד הם נמצאים פה ללא הסדרה ממשית של מעמדם, כמובן שהם צריכים לעבוד כדי להתפרנס, וכולנו כנראה רוצים שיהיה להם כסף שהם יתפרנסו, כן. וחלילה לא יחיו ממקורות אחרים, וכמובן הנה עכשיו במשבר הקורונה משחררים חלק מהכספים הללו, כי הם לא עובדים פעם. ומה שבגץ בחן, האם בסופו של יום, בפועל זה באמת האמצעי הזה עוזר. ובגץ מגיע למסקנה, על פי ראיות, שהוא כנראה לא עוזר. עכשיו, נכון שזה בסופו של יום, כמו שיש פה את העמדה מאוד משמעותית של הסופט סולברג, היא שאלה קשה, אבל זה תפקיד של בית משפט, זה התפקיד של האיזון. אוקיי. ובטח ובטח שמדובר בזכויות של מיעוט. אז בוא נדבר עוד על גבולות ההתערבות של בגץ. אתה רואה את בגץ מתערב, בוחן סעיפים כאלה ואחרים בהסכם הקואליציוני במסגרת העתירות שהוגשו לו בעניין הקמת הממשלה החדשה? אין ספק, ההסכם הזה הוא חסר תקדים. בזה אני חושב שאין ספק, כולם מסכימים. השינויים החוקתיים שנעשו שם, תשמע, המשטר החוקתי במדינת ישראל השתנה בהסכם הזה. אם יקבלו שינוי החקיקה, יהיה לנו בעצם ממשלה, בצורה חוקתית זה יהיה ממשלה דו-ראשית. ויש שם שאלות כבדות משקל, הסוגיה של הוועדה לבחירת שופטים, הסוגיה של תקציב דו-שנתי, הסוגיה של החוק הנורווגי מדלג, שאפרופו אני מבין שכנראה הם הבינו שזה מאוד בעיית. כן. זאת אומרת, ההסכם הזה הוא לא הסכם פשוט. האם אתה שואל אותי, האם בפועל בגץ יתערב? אני חושב שהסיכויים יחסית נמוכים, אבל עולות שם שאלות חוקתיות, כבדות משקל. אין ספק שגם הסוגיה, שאם למעשה תהיה מניעה מבנימין נתניהו להיות או ראש הממשלה או ראש הממשלה החליפי, בעצם הולכים לבחירות, שזה כנראה הייתה דרישה של הליכוד שבסוף גנץ הסכים לה, היא לא דרישה פשוטה, כי למעשה אומרת לבגץ יש תג מחיר מאוד משמעותי לפסיקה שלך בנושא. אוקיי. וכולנו יודעים שלפי חוק יסוד, חוק יסוד השפיטה סעיף 2 אומר, שאין על שופט מורה זולת הדין. ולמעשה כרגע יש מורה. השאלה המהותית פרקטית ומתערב, אני מעריך שהסיכויים נמוכים אולי בסוגיה של הוועדה לבחירת שופטים, כי יש כבר בגץ ברור על זה שצריך להיות נציג אופוזיציה. בשאר אני חושב שהסיכויים נמוכים, אבל אני חושב שאת כולנו אנחנו צריכים באמת להיות... לא הייתי אומר מודאגים, אבל הייתי אומר שבהסכם קואליציוני שאמור להיות בהתאם לכללי המשחק המקובלים על כולנו, בעצם הולכים לשנות את כל כללי המשטר החוקתי שלנו. היו פה ממשלות אחדות בעבר, אמיר, היו ממשלות אחדות. הדברים ברורים. נסתפק בדברים האלה. דוקטור מתן גוטמן, מומחה למשפט חוקתי, תודה רבה לך. אנחנו רוצים להפסקת פרסומות וממשיכים מיד. עכשיו אנחנו עם הלל ביטון רוזן, כתבנו. הלל, אתה בירושלים, בכניסה לשוק מחנה יהודה, עם הזעקה והמחאה של הסוחרים שם. הלל. כן, אז באמת כמו שאתה אומר, זעקה, זאת בדיוק המילה. אנחנו שוחחנו כאן עם לא מעט מהסוחרים כאן בשוק מחנה יהודה. קצה נפשם, הם לא מסוגלים יותר להמשיך. אלה המילים שהם באים ואומרים לנו היום. רק לפני שעה קלה שוטרי משטרת ישראל הסתובבו כאן וחילקו דוחות גם לבעלי עסקים וגם לקונים, כמובן שלא נשמעו להנחיות, אבל באמת יש פה איזושהי זעקה שאומרים לנו דווקא כעת, דווקא בתקופה הקשה שאנחנו בהפסדי עתק, אז עכשיו מחלקים לנו דוחות כלכליים. נוסף לכך, הם רואים מה שקורה בשאר רחבי המדינה, בסופרים, שבכל התקופה הזאת הם היו המרוויחים העיקרים, שכל האנשים בעצם הלכו וקנו יותר מהרגיל מפאת שהותם המרובה בבית. רואים שרק בתקופה האחרונה איקאה למשל נפתחת, יש רצון לפתוח קניונים, ושואלים מה איתנו. הם החליטו לעשות כל שביכולתם, שכבר ביום ראשון הקרוב, שוק מחנה יהודה יחזור לפעילותו ביחד עם שווקים נוספים ברחבי המדינה, והם אומרים, במידה והדבר לא יתאפשר ולא יאשרו לנו, בשוק מחנה יהודה ביום ראשון בבוקר תהיה הפגנת ענק, אנחנו הפסקנו לשתוק,
אוקיי. המצב פה הוא בהחלט לא פשוט, אנחנו נמשיך ונעקוב ונדווח. תודה רבה לך, הלל ביטון רוזן. טלי פרידמן, יושבת ראש ועד סוחרי שוק מחנה יהודה, שלום. ערב טוב. אז אתם רואים את חלק מהחנויות, ראינו בעיקר חנויות איקאה, נפתחות ושואלים... המדוע? מדוע? המדוע. אני חושבת שמלכתחילה לא היה צריך לסגור את שוק מחנה יהודה. אנחנו מעולם לא ביקשנו שהשוק ימשיך ויפעל במתכונת הרגילה שלו. הרי אנחנו מדברים על שוק בימי קורונה. אנחנו לא מדברים על אתר תיירות מספר 2 או 3 בישראל. אנחנו מדברים על מעט מאוד אנשים שמגיעים, ואנחנו בסך הכל רוצים לאפשר לסוחרים החיוניים להמשיך ולעבוד. לא ייתכן שבפעתי הרחוב... מה זה אומר? תתעכביתי לרגע על המושג הזה, סוחרים חיוניים. אנחנו יודעים שאחד המראות הכי בולטים בשוק מחנה יהודה זה הצפיפות, הקונים, האווירה מאוד חמה וטובה. אבל אין את זה. מה עושים? אז מה עושים? אין את זה. כל מה שאנחנו רוצים, יש לנו את היכולת קודם כל, לווסת את כמות האנשים שנכנסים על השוק. משה ליאון, ראש העיר, כבר בנה מתווה לפני למעלה משבועיים, יחד איתנו. שהוא תומך בפתיחה, צריך לומר. בוודאי, הוא מעודד את הפתיחה, הוא מחכה, הוא כבר כתב שני מכתבים לראש הממשלה, הוא גם הצליח להגיד עוד כמה רשויות בישראל שבהם כמובן יש שווקים, על מנת שיסייעו לשווקים ונבנה איזשהו מתווה שאיתו נוכל לעבוד אל מול משרד הבריאות ומול משרד ראש הממשלה. אך לצערי הרב, עד היום לא נהננו לדבר. אבל איך מבסטים כניסה של אנשים אלה? מאוד פשוט. יש מספר פתחים בשוק מחנה יהודה. את כולם אנחנו נגדר. תהיה כניסה אחת, יציאה אחת מן השוק, תהיה מדידה של חום, יהיו מוצרי היגיינה שיהיו פזורים בכל השוק, פקחים, למעלה מ-30 פקחים שיעבדו מ-7 בבוקר עד 7 בערב, כדי לאכוף את כל ההנחיות של משרד הבריאות. אנחנו מדברים על אחד מהמתווים היותר הרמטיים ויותר בטוחים. אני חושבת שברגע שממשלת ישראל תבין שניתן לפתוח את השווקים, והיא לא תראה בדמיונה שוק הומי אדם וצפוף ומתויר, אנחנו לא שם, והיא תאפשר את המתווה הזה, אנחנו נהפוך להיות למקום הבטוח ביותר. אנחנו יודעים שאחוז הנדבקים, בין האחוזים הנדבקים הגבוהים ביותר, נמצא, עובר דרך הסופרים. כן. אנחנו לא רוצים להיות שם. אני בטוחה, אמיר, שאתה מכיר את השוק היטב, ואתה יודע שברחוב הרחב, ברחוב מחנה יהודה, יש למעלה מ-13 מטר רוחב. אנחנו יכולים בשקט לשמור 2 מטרים, מה שלא ניתן לעשות את זה בסופר, ואנחנו גם באוויר הפתוח. כן, טלי, אבל אולי הקושי והמורכבות של הסיפור הזה היא העובדה שאנחנו מדברים בכל זאת, בשוק שהוא סמוך למוקד תחלואה מאוד, מאוד גדול, לשכונות החרדיות בירושלים. וזה עוד דבר, זה לא שוק שקיים באיזושהי עיר שהתחלואה בה היא איננה גבוהה. אנחנו מדברים על שכונות שכרגע מהן אין יוצא ואין נכנס. אנחנו מדברים על שכונות שאנחנו נמדוד את החום בכניסה. גם לסופרים יכולים להגיע אותם אנשים, יש עוד מקומות. לא ייתכן שבפתי הרחוב ימכרו פירות וירקות, וברחוב מחנה יהודה, עץ חיים והיובלים שעוברים ביניהם, המקומות יישארו סגורים. לא ייתכן שיאפשרו לנו רק לעבוד בדרך של משלוחים. זה לא באמת ישים. למעלה, בין 10% ל-15% בלבד הצליחו לעמוד בזה. אנחנו מדברים על הפסדים מאוד מאוד גדולים. אנחנו מדברים על כך שאיגוד החקלאים התקן אותנו בנזק של למעלה מ-100 מיליון שקל בעקבות סגירת השווקים הקמעונאיים. אנחנו צועקים כאן את צעקת כל השווקים בארץ. התוצרת הזו הולכת במקרה הטוב לתרומות, במקרה הפחות טוב זה הולך לפח הזבל, ולא ייתכן שהסופרים ירוויחו. אני אוסיף עוד דבר, אמיר ברשותך, איקאה. זה סכין בגב לראות את איקאה. אני לא זוכרת מתי שולחן או כיסא הפך להיות מוצר חיוני. אני לא מבינה איך זה עדיף על מוכר הביצים המסורתי מהשווקים רשת בארץ. רשת זרה לעומת סוחרים שנולדו, חיים שנקרא לזה חוק שוודי מדלג. חוק שוודי מדלג. טוב, מה יקרה ביום ראשון, טלי? אני קודם כל אשתף שהיו מגעים מאוד אדוקים היום עם משרד ראש הממשלה. נציגת יועצת ראש הממשלה לענייני עסקים ישבה איתנו ועברה יחד איתנו למתווה. גם עברנו יחד איתה סיור בשוק מחנה יהודה והראינו לה איך הדברים הם ברי ביצוע. הדברים מונחים כרגע על שולחנו של ראש הממשלה ואנחנו מקווים להתפתחויות מאוד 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 חיוביות.
אך אנחנו כבר למודי קרבות, ואנחנו מוכנים להפגנה בשוק מחנה יהודה, כמו יתר השווקים בארץ, שאני מניחה שבשעות הקרובות יצטרפו גם כן אלינו, ואנחנו נתאם הפגנה גדולה כל אחד בשוק שלו ביום ראשון ב-9 בבוקר. טלי פרידמן, יושבת ראש ועד סוחרי שוק מחנה יהודה, תודה רבה. תודה רבה גם לך. איילת כהנא, כתבת מקור ראשון לענייני משפט, אנחנו חוזרים אלייך, כי דיברנו קודם לכן כאן איילת באולפן על האימות בין היועץ המשפטי לממשלה לבין ממלא מקום פרקליט המדינה דן אלדד, ובשעה האחרונה ממלא מקום הפרקליט מטיל פצצה. איילת לא איתנו, ננסה לחדש את הקשר עם איילת כהנא ולשוב אליה מיד, נעשה הפסקה קצרה לפרסומות, מיד חוזרים. חזרתם אלינו, ועכשיו אנחנו שוב עם איילת כהנא, הכתבת לענייני משפט של מקור ראשון. איילת, שלום. כן, שלום אמיר. עכשיו אנחנו שומעים אותך גם. איילת, דיברנו כאן באולפן קודם לכן על האימות בין היועץ המשפטי לממשלה לבין ממלא מקום פרקליט המדינה, ההתנגדות של היועץ להמשך כהונתו של דן אלדד, ובדקות האחרונות ממלא מקום הפרקליט מטיל פצצה בתגובה שלו לעמדה הזו של היועץ. נכון, פצצה זו אפילו מילה קטנה לתאר את התגובה שלו. במלא מקום פסקית המדינה אומר למעשה, היועץ המשפטי לממשלה מבקש להדיח אותי בעקבות טענות לכך פנייה של אחד מהעיתונאים אליי בענייניו של מנדלבליט שמעלות חשד שאני פעלתי בימים, בתקופה האחרונה על מנת להעמיק את החקר בהם. ועל כן אומר ממלא מקום פרקליט המדינה דן אלדד, כי אין ספק שהודעתו הערב של היועץ המשפטי לממשלה היא ככל הנראה באה בעקבות הדברים הללו. שוב נחזור, הוא אומר היועץ המשפטי לממשלה מבקש להדיח אותי בעקבות הפניות שנעשו בענייניו של מנדלבליט, בהם העמקתי חקר ואני מתכוון גם חקר, אומר דן אלדד, אומר דן אלדד, איילת שוב, אומר דן, איילת את שומעת אותנו? איילת את שומעת אותנו? איילת לא שומעת אותנו. נעשה עוד הפסקה לפרסומות ונחזור מיד. חזרתם אלינו, דוקטור מזל שאול, שלום, ערב טוב לך. ערב טוב. מנכ"לית עמותת כן, מהי מועצת אנשים לביטחון אזרחי שאת שותפה לה? המועצה היא בעצם התארגנות של כ-120 נשים, חברות בארגונים, מנכ"ליות עמותות, נשים מכל הקשת והחברה הישראלית, שהתארגנה ממש תוך 72 שעות בעקבות קמפיין של עמותת כן לדרושות נשים בוועדת המל"ל. קמפיינים ומכתבים רבים יצאו מהמטה הפמיניסטי. מורת הרוח שלכם לעובדה שאין נשים בין מקבלי ההחלטות. לגמרי, לגמרי. ומה שמאוד מעניין והתגבש בעצם זה מודל אסטרטגי שלוקח מערכת ניהול משבר מתוך הסתכלות רב-מערכתית, רב-מערכתית, מגדרית, רב-תחומית. זאת אומרת, אנחנו לא מסתכלים על המשבר הזה כאחד, כמשהו נקודתי, אלא משהו שהולך כנראה ללכת איתנו להרבה זמן, ולכן פיתחנו את המודל, שהוא מדבר בעצם על שלוש רגליים, על שבע רגליים, אבל הנקודות המרכזיות זה באמת, קודם כל להסתכל על זה בניהול גיוון. זאת אומרת, ללכת ולהגיד, אם אני מסתכלת נגיד על תחום החינוך, ולבוא ולהגיד, אנחנו יוצאים לחינוך מקוון, זה לא רלוונטי לאוכלוסייה החרדית ובטח לא לחברה הערבית, ולכן המודל שלנו מסתכל גם על ניהול גיוון, הוא גם מסתכל על שיתופי פעולה של דציפלינות שונות בחברה, מדבר על חינוך בלתי פורמלי, הוא מדבר על מודל אסטרטגי, הוא לא מדבר על פתרונות נקודתיים,
הוא לא אומר בואו נעשה 1, 2, 3, אלא גם נראה את זה כאירוע מתגלגל, כי ככה אנחנו מאמינות שזה יהיה. אז לפני שנגיע לעוד מרכיבים בתוך המודל הזה, אני רוצה לשאול אותך, האם לעובדה שלא היו נשים בין, אין עדיין נשים. אין עדיין. כמעט ולא. ממעט פרופסור סיגל סדצקי אולי. כן. בין מקבלי, אין נשים בין מקבלי ההחלטות, זה השפיע לדעתכן באיזשהו אופן על ההחלטות שהתקבלו. אנחנו מעריכות שכן, אנחנו מאמינות שיש תחומים מסוימים שלא נראים בתוך הדוח של ועדת המל"ל. אנחנו רואים כן איזשהו דיון אסטרטגי, כן הסתכלות אסטרטגית, אנחנו לא פסלות, אנחנו רק אומרות שיש איזושהי נקודת עיוורון, וזה טוב, עמותת כן, וגם הרבה ארגונים ששותפים, נשים ששותפות למועצה הזאת, טוענות את זה לאורך שנים. והגענו לאיזושהי נקודת, איזושהי נקודת החלטה שאנחנו אומרות, אנחנו לא רוצות ייצוג נשים. הנה, אנחנו מקימות מועצה, אנחנו מקימות פה גוף. זה לא גוף פורמלי, יש פה נשים כל הזמן מצטרפות, יוצאות, נכנסות, זה כן. גוף די פתוח. והמטרה שלנו היא לבוא ולהגיד, רגע, יש פה מומחיות בתחום חינוך, בתחום סביבה, בתחום בריאות, בתחום, באמת, כל התחומים, ואנחנו מאגדות כולנו חושבות ביחד מה הדברים שמבחינתנו לא רק כנשים, כאזרחיות, כשאנחנו לא סתם קראנו לזה מועצת נשים, שזה באמת החלק שלנו כנשים להביא את נקודת המבט הנשים, ביטחון אזרחי, כי ביטחון אזרחי מכיל הכל, הוא מכיל את הבריאות, הוא מכיל את הכלכלה, הוא מכיל הרבה מאוד נקודות מבט שבעינינו לא נראות בדוח של ועדת המל"ל. כן. ואנחנו לא אומרות במקום, אלא אנחנו רוצות להשמיע את קולנו. אז איך ממנפים למעשה את משבר הקורונה כדי לייצר באמת סדר יום חדש, עם הקשיים שמשבר הקורונה הביא לנו, למשל, אנחנו רואים סוגיית הלמידה מרחוק, למשל. כן. אנחנו מייצרים את הסדר יום ברגע שאנחנו באמת לוקחים את כל הדיסציפלינות האלה, ואומרות ומסנכרנות בין התחומים. ככה מייצרים סדר יום חדש. לא הולכים ומסתכלים רק על החינוך, או רק על החזרת העסקים. כי הרי ברגע שאנחנו מחזירים את העסקים, ברור שהנשים שנשארות בבתים, בואו נסתכל ככה במערכת החינוך, הרוב הם מורות, ורוב המורות גם הם האימהות שנשארות עם הילדים. כן. אז לייצר את הסדר יום החברתי, זה באמת להסתכל, ואני אומרת ביטחון אזרחי, כי זה לא רלוונטי רק לנו כנשים, זה רלוונטי לכל הגברים. ברור. ורלוונטי מגיל 0, 0 עד 3, לדאוג לפתרון של 0 עד 3, ולדאוג על גילאי גן, בית ספר הנמוך, והתיכונים והקשישים. אוקיי? אז הסדר יום הציבורי החדש, הוא חייב להיות שמסתכלים על הכל כמקשה אחת. אי אפשר לבוא ולבודד את את התחומים, ככה אנחנו רואות. ראינו שהימים האלה עבור לא מעט עובדים יצרו איזושהי מציאות, שאיך נאמר, לפעמים זה לא כל כך נורא ואפילו אפשרי לעבוד מהבית באמצעים הטכנולוגיים. מה העמדה שלכם לדבר הזה? כי אנחנו יודעים שהרבה מאוד, בעיקר נשים, משלמות מחיר בכל מה שקשור לתעסוקה, כי יש להם תפקידים מאוד מאוד מרכזיים בבית, וגידול הילדים, והקשר עם הילדים, והזמינות שלהם, והמחיר שהם נאלצות לעתים לשלם בקריירה שלהם, בגלל הדאגה וגידול המשפחה. מה זה אומר? לאן אנחנו יוצאים מכאן בסוגיה הזאת? אני אגיד את דעתי ככה, מנקודת מבט האישית שלי, שאני חושבת שיש מצב שברגע שנחזור לשגרה ממש, וכל השערים, כל הבתים יפתחו. אז מה, הדבר הזה שכח? אני חוששת מזה, כי אני חושבת שההזדמנות שנולדה מהקורונה זה כמובן, יש פה את ההיבטים האקולוגיים שהם מאוד מאוד חשובים, דרך אגב זה גם נכנס בדוח, זה בתחום הסביבה, אנחנו בהחלט התייחסנו לכל הנושא של רגע, יש דברים שמתוך תקופת הקורונה שכדאי לאמץ אותם על מנת לשמור על כדור הארץ שבו אנחנו רוצים לחיות. אז אני מאמינה שיש הרגלים חדשים שיכנסו, והזמינות, אוקיי, לנהל, אני אתן לך דוגמה ממש חיה מהמועצה, שברגע שאנחנו מנהלות זום עם כמעט 100 אנשים, אי אפשר לעשות את זה בחדר, אוקיי? אבל בזום אפשר לעשות, כי יש איזשהו, אין ברירה אלא להיות במקום של הקשבה. אז אני מאמינה שחלק מהמשבר יביא לנו הזדמנויות חדשות. אני אמנם אני כן חוששת באופן אישי שאנשים ישכחו מהר מאוד ויחזרו לשגרת יומם, ואז נחזור לזיום שכל כך מזיק לנו.
אבל... זו המציאות. דוקטור מזל שאול, מנכלית עמותת כן, תודה. תודה רבה. תודה לך. ועכשיו אנחנו עם יואל רוטשילד, סמנכ"ל למחקר, פיתוח והכשרה ברשת אורט ישראל. שלום, ערב טוב לך. ערב טוב. מר רוטשילד, אנחנו חוזרים בשיחה איתך לעניין לסוגיית הלמידה מרחוק, שהנה הגיעו ימים עבור מערכת החינוך שהדבר הזה, שכל כך מדובר במשך שנים, עמד למבחן, שאיך אתה מסכם אותו עד עכשיו? קודם כל, אנחנו מדברים על אירוע מכונן למערכת החינוך. מדברים על זה עשרות שנים, ובאחת, באמצע מרץ, בלילה אחד, הכל מתהפך וצריך לעבור למוד חדש לחלוטין. ומה שקורה עם כל המאומה שמסביב, אנחנו מדברים על מעל 2 מיליון תלמידים בישראל, שהמורים שלהם צריכים מיד לאמץ כלים חדשים. הטכנופובים, אין להם ברירה. ערוצי האינטרנט קורסים במקביל לנטפליקס, וקורה פה משהו שהוא עוצמתי ברמת צונאמי והזדמנות לחינוך בלתי רגילה. הבעיה שאנחנו כמו ישראלים, אין לנו סבלנות, אנחנו רוצים תוצאות מחר בבוקר. וכמו שאתה בטח ודאי מבין, אירוע שסך הכל נמשך פחות או יותר חודש, רוצים שהוא יגיע להישגים, כמו שבית הספר הקלאסי מתקשה להגיע להישגים כבר 50 שנה. ההזדמנות היא עצומה, צריך הרבה מאוד סבלנות, ואני מקווה, כמו שאמרה גם המרואיינת הקודמת, שכשבעוד שבועיים שלושה בתי הספר יחזרו לשגרה הקודמת, שאני לא אוהב את הביטוי, לא נשכח מההזדמנות העצומה. יש פה הזדמנויות אדירות בשינוי של החינוך, בחדשנות, במורה מסוג אחר, במערכת יחסים חדשה בין ההורים והחינוך, ולכן מבחינתי זה אירוע מכונן, אני מאוד אופטימי לגביו. כן, אנחנו ההורים מדברים הרבה מאוד על הקשיים הטכנולוגיים שכל הדבר הזה מלווה, אבל יש כמובן, וגם זו סוגיה חינוכית, את הקושי הפסיכולוגי, כי כשאני מושיב את הילדים שלי בבית מול מסך המחשב ואומר להם, עכשיו אתם במסגרת של למידה מרחוק, זה מאוד מאוד בעייתי, כי בכל רגע הוא יכול לקום מהמחשב, להחליט שבא לו לשחק, להחליט שהוא רוצה ללכת לאכול, כי הוא בבית, זאת הסביבה כל כך טבעית שהוא רגיל להיות בה. זאת אחת מהטעויות, אנחנו לא מלמדים בלמידה מרחוק. המצב הנוכחי הוא לא למידה מרחוק קליני, שאתה או אני או ילד לוקח איזה קורס, זאת אומרת אוניברסיטה או מרצה טוב, או חוג טוב, איזה קורס בחלל. אנחנו נמצאים בסביבה של למידה מהבית, יותר דומה למה שנקרא הום סקולינג, זה מודל חינוכי שקיים למיליוני תלמידים בעולם ש... נמצאים בדרך כלל במקומות רחוקים, ונמצאים ההורים כל הזמן בבית. והייתה פה התעלמות וחוסר הבנה יסודי, זה לא למידה מרחוק, אנחנו נמצאים בהום סקולינג, בלמידה בבית, יחד עם שימוש בפלטפורמות של למידה מרחוק. והניסיון לאלץ את בית הספר הפיזי, אותה מערכת שעות לתוך הבית, היא טעות מיסודה. מה, 3 ילדים יכולים להיות באותו זמן מול טלוויזיה או מול זום, כאשר האח הקטן צריך להחליף לו חיתולים, או האבא עובד, או האמא עובדת, הייתה פה טעות הבנה יסודית, אבל לאט לאט אנחנו מתקנים את הטעות הזאת ומבינים שילדים בגילאים שונים צריכים שעות שונות, ילדים בגילאים שונים צריכים פלטפורמות שונות. המשמעות של למידה בבית לא דורשת 8-2, אפשר לעשות את זה אחרי הצהריים, או ליוטבטים בכלל בלילה שמתעוררים, והנושא הזה ילך ויתפוס תאוצה בהבנה ששם המשחק הוא גמישות, עומס מטלות סביר, ולא הרבה זום. אני לא יכול לשבת ליד זום יותר מדי זמן, אני יכול להגיד לך, אם תמשיך את הרעיון הזה יותר מ-10 דקות רבע שעה, ועוד נסוגר את המצלמה והולך להכין קפה. טוב, אז תן לי עוד 2 דקות מול הזום שלך, לשאול אותך בעניין הזה של הגמישות והחירות, גם של צוותי ההוראה, של המורים והמורות, מה עולה מהניסיון שלכם ברשת אורט בסוגיה הזאת? זאת המהפכה. המורים פה, ואלה שפועלים, יזמים בצורה בלתי רגולה, נוצרו פה מאות יוזמות. של גישות, של שיטות, של משחקים, של שיעורי בית בווידאו, של מורה מלמד מורה ותלמיד מלמד מורים ותלמידים מלמדים תלמידים, ואת זה אסור להרוג. קורה פה משהו חדש, נוצרה חירות פדגוגית למקצוע הזה, לפרופסיה, שלא הייתה עשרות שנים. פתאום אף אחד לא הכתיב, ולא היה פחד מהפיקוח, ולא פחד ממנהל בית הספר. מורים יזמו פעילויות מגוונות, שילוב בין תחומים, רב תחומיות, שילוב של אמנות, משחוק, הומור. מדהים, תלמידים שהם בעצמם פתאום נעשו מורים, לא long life learning, ביטוי שלא מנסים אותו שני, לא long life teaching. ונוצר פה הזדמנות למורה שפועל בשני מרחבים, המרחב הפיזי בכיתה, והמרחב שהוא עיוור אליו. נוצר פה מצב שהורים יכולים להיות מעורבים, לא בדרך שבהם, לפעמים אונסים אותם ל-8 בבוקר או 10 בבוקר של ידי שבכוח. אין בזה טעם. נוצרו פה הזדמנות אדירה לחירות פדגוגית, שהחינוך מדבר עליה 20-30 שנה, ולא נעשה עד היום. יואל רוטשילד, סמנכ"ל למחקר, פיתוח והכשרה ברשת אורט ישראל, תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה.
תודה רבה לך. תודה, ותמשיכו, תמשיכו, תמשיכו את הצונאמי, החינוך, אחרי הקורונה, לא חוזר אחורה. כל תודה רבה. אנחנו רוצים להפסקת פרסומות וממשיכים מיד. חזרתם אלינו ואנחנו עם תום ניסני, סטודנטים למען הר הבית. תום, שלום, ערב טוב לך. מה קורה בהר הבית בימים האלה? 32 ימים שהר הבית סגור לכניסת יהודים. מי שנמצא כיום בהר הבית זה כמה מאות אנשי וואקף. אזרחים לכל דבר גרים בירושלים, ביהודה ושומרון חלקם. קיבלו את הסמכויות האלה כביכול להיות אנשי המקום. מקיימים תפילות במקום. עושים עבודות, או חוקיות או לא חוקיות, שגם ראינו אותן, אין עליהן פיקוח אמיתי. הר סגור כבר מעל חודש, וזה בזמן שבכותל, מערת המכפלה וכו', יש מניינים מתקיימים. במקום הכי קדוש לעם היהודי, הוא שומם. כלומר, יהודים שרוצים לעלות להר הבית, אותם ביקורים שהם ראינו, שצריך לומר, מאוד לא צפופים, מאוד לא מסכנים, הם לא מתקיימים. כן, היה בתחילת המשבר הקורונה, על היום הראשון אמרו לנו שאנחנו נכנסים לקבוצות של 10, זה אז בהגבלות הראשונות. כן. אך בשלב כלשהו מה שקרה, זה לא עניין בריאותי, היה ניסיון של ישראל למנוע הדבקות בהר הבית, כי הערבים התפעלו שם באלפים. הם לא נהנו לזה, כי הם לא מכירים בריבונות שלנו במקום, והדבר הזה נפתר רק כשמדינת ישראל התחייבה להפסיק כניסה של יהודים להר הבית באופן מוחלט. לא משנה תפילה או לא תפילה, אין יהודים בהר הבית, ואנחנו נמנע מחלק מהאנשים להיכנס מצידנו. עוד פעם, כבר מעל חודש, הר סגור, ובגלל זה הגענו היום בבוקר למחות כמה עשרות פעילים שלנו, תוך שמירת המרחק וכל מה שצריך. קראנו לפתוח את הר הבית, כי מאחורינו הכותל היה פתוח. וזה צריך לצרום לכל אחד, מקום הכי קדוש. אני יכול להניח שבשלב הזה הקריאה שלכם נותרה בעינה, נשמעה וזהו. הקריאה שלנו, אנחנו יודעים שכל הנושא של הר הבית היום מטופל בדרגים הגבוהים, מעורבים בזה האמריקאים, הירדנים וכו', אבל בסוף זה המקום הכי קדוש לעם היהודי, הכי חשוב, זה לב ירושלים. אנחנו לא צריכים לפחד להשליט בו ריבונות, צריך להיות מקום כמו כל מקום אחר, ריבוני. ואם צד אחד לא מציית להנחיות הבריאות, צריך לסגור לא את הגישה להר הבית, ואנחנו, אין שום סיבה היום שאנחנו לא ניכנס למרחב העצום הזה של 144 דונם בהר הבית, לפי כל החוקים וכל הכללים, זה לא מסכן אף אחד. ויש במקביל גם חשש, כי אנחנו יודעים שתקופות מהסוג הזה יכולות להיות מנוצלות לאיזשהם קביעת עובדות שם, שינוי הסטטוס קוו, זה משהו שאתם מוטרדים ממנו? נכון, מאוד מוטרדים. אנחנו, אין לנו כרגע עיניים בהר הבית, אנחנו לא יודעים מה קורה. אנחנו מעריכים שגם הגורמים הרשמיים לא יודעים מה קורה, כי מי שנמצא שם זה כמה שוטרים בדרך כלל מחוץ להר הבית. כן. אנחנו לא יודעים מה קורה מתחת לפני הקרקע, מה מנצלים, מה עושים בזמן שהכל ריק. אני מקווה שלא נגלה עוד הרס עתיקות, עוד אסונות כאלה. תום ניסני, סטודנטים למען הר הבית, תודה רבה שבאת אלינו. תודה רבה. אנחנו עושים עוד הפסקה לפרסומות וממשיכים מיד. חזרתם אלינו ואנחנו אומרים עכשיו שלום וערב טוב לרב שמואל ססון. שלום, ערב טוב לך אדוני. ערב מצוין, ערב מצוין. יושב ראש רשת הגרעינים התורניים הדר להדר חיפה. הרב ססון, ספר לנו על סיירת הקדיש שיזמתם. הכל התחיל בימי זיכרון השנים הקודמות שהיינו בבתי עלמין וחווינו שם את החיבוק הגדול שהמשפחות זכו לו. משפחות שעמדו סביב הקברים, בין אם זה משפחה גדולה, בין אם זה זוג הורים מבוגר, או לפעמים רק אלמן או אלמנה, אבל זוכים לחיבוק של כל מי שנמצא מסביב, כל הקדיש והזריעת פרחים והטקס. זה יום מאוד טעון, יום קשה, אבל החיבוק שזכו לו הוא השנה חסר, הוא מאתגר מאוד. והחלטנו להרים את הכפפה ולחשוב איך אנחנו יכולים להמתיק קצת את היום הזה למשפחות האלה.
פתה אלינו היום מישהי שהיא אלמנה, והבן שלה נהרג בשלום הגליל, לא יצא מהבית מפורים. ואנחנו נהיה שם, אנחנו נגיע אליה לבית, עם מישהו גם שיגיד קדיש, כי אין מישהו שיגיד לה את זה. אז אתם פותחים למעשה, הרב ששון, בוא נסביר מה בעצם עומד בבסיס היוזמה שלכם. אתם פותחים מוקד שאליו יכולות לפנות משפחות שכולות שמבקשות לומר קדיש על יקיריהן ביום הזיכרון בשבוע הבא. אתם מבטיחים להגיע סמוך לבית של המשפחות ולומר את הקדיש שם לאוזניהם, לעיניהם. נכון, כמובן לפי הכללים של הבטיחות, של הבריאות, אנחנו לא רוצים לסכן אותם. כן. נגיע לחצר שלהם, יכולת שהם יעמדו על המרפסת, אנחנו נגיד את הקדיש למטה. הצורך הוא צורך גדול, אנחנו ניתן מענה, אנחנו קוראים גם לחברים הגרעינים האחרים להצטרף ליוזמה הברוכה הגדולה הזאת. יש לציין שיש משפחות שאינן דתיות שלא מודעות לכך שיש מניינים בשכונות, בחצרות לפי כללי הכללים של משרד הבריאות, ולפעמים טלפון אחד ערב לפני יום הזיכרון למשפחה, מה שלומכם, איך אתם מרגישים, אם יתעורר הצורך שלהם לבוא להגיד קדיש, להגיד להם, תקשיבו, יש מניין בסמיכות לבית שלכם. כמובן שזה אנשים מבוגרים, אז אנחנו נעשה את המאמץ להגיע לכל מקום ומקום, ובכל מקום יצטרכו לעשות את המאמץ הזה. אבל לפעמים התאום הזה יכול להפיג את הבדידות, יכול להוציא אותם מהקושי הגדול שהם נמצאים בו, ויחד אנחנו נוכל לעבור את היום הזה עם תחושה שדאגנו לאנשים ולא השארנו אותם בתוך ארבע קירות עם כל הכאב הגדול, תרומה גדולה שנתנו לעם ישראל. הרב ששון, המוקד שלכם אומנם בחיפה, אבל אתם בנויים באמצעות מערך המתנדבים שלכם, גם למשפחות שמתגוררות מחוץ לחיפה, ברחבי הארץ? כן, יש לנו גם בשפלה, גם בבאר שבע, גם באזור המרכז. אנחנו מקווים שתהיה ברכה מעשה, אתם נוכל להגיע לכמה שתי משפחות. רק אני אומר, הצורך הוא בוודאי, כל מי שמכיר את המספרים יודע שמדובר כאן בעשרות, אלפי משפחות שזקוקות לעזרה הזאת. אז אני מאמין שהיוזמה שלנו היא תהיה סנונית לעוד עזרות ועוד יוזמות ועוד עזרה של אחד לשני. זה הזמן שאתה יודע, אם אנחנו מגלים חס וחלילה מקרים נוראים שיש איזה זקן בבניין ש... שלא בדקים אם הוא נמצא, אז כאן אנחנו יודעים, מדובר משפחות, שכולות, אנשים בשכונה מכירים את המשפחות האלה, לא להתבייש, אנשים נרתעים להתקשר, נרתעים לבקש, אבל זה הזמן, לפעמים אפילו להזכיר לקרוא המשפחה, מה קורה עם המשפחה, מה קורה עם אבא, מה קורה עם הדוד, כן. האם מישהו נותן לו מענה, להיות שם. הרב שמואל ששון, יושב ראש רשת הגרעינים התורניים, הדר להדר חיפה, תודה רבה, תברכו על היוזמה הזאת, תודה רבה לך. תודה. עוד הפסקה לפרסומות ואנחנו ממשיכים. חזרנו, ולפני סיום אנחנו עם עורך הדין עידן קליימן, יושב ראש ארגון נכי צה"ל. שלום, ערב טוב לך. ערב טוב לך ולכל הצופים. עידן, לפני שנדבר על יום הזיכרון בשבוע הבא, עוד כמה מילים על אותו מסמך מקומם מאוד שפורסם השבוע, מסמך שעוסק בתיעדוף המונשמים ועורר את זעמם של נכים, נכי צה"ל ונכים כלליים. מה העמדה שלכם בעניין המסמך הזה? בהחלט, הוא גם עורר את זעמי, ואני הופעתי בפני כלי התקשורת וגם שלחתי מכתב מאוד ברור לראש הממשלה. המכתב הזה הוא מכתב, הדוח הזה הוא דוח שנשען על מסקנות שהן פשוט לא רפואיות, לא נכונות, יוצאות נגד בכלל מסקנות ארגון הבריאות העולמי. אני חושב שלמסמך הזה אין מקום, הוא מסמך מבזה, ואני מאוד מקווה שראש הממשלה, מפה אני קורא גם לראש הממשלה, אני מאוד מקווה שהוא לא יאמץ את הדוח הזה. בשבוע הבא, יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה, ואתם בארגון נכי צה"ל מבקשים ביום הזה לזכור ולהזכיר גם את הנכים שחיים כאן בינינו. בהחלט. לנכי צה"ל יש את יום ההוקרה שמוקדש להם, אבל חבריי הפצועים, פצועים רבים, עשרות אלפים, נושאים על כתפם את זכר החללים. כמובן, שאין מה לומר מבחינת המחיר האולטימטיבי של חללי צה"ל,
רבים מהם נפלו איתנו, אנחנו נפצענו איתם בשדה הקרב, אנחנו שרדנו והם לא. זה מלווה אותנו ביום-יום, גם בשיחות בבית הלוחם, אפילו כשאנחנו עולים לירושלים ורואים הר הרצל את השלט. אני חושב שיש פה איזשהו איחוד מאוד מאוד חשוב בין לפחות המחיר שאנחנו מרגישים, והקרבה למשפחות השכולות, לחללים, לאלמנות, ולנו מאוד חשוב להיות פה בעניין הזה גם כן. כשעם חלקם, צריך לומר, עם חלקם הגדול של החללים, אתם הייתם שם ברגעים הללו כתף אל כתף, והמרחק ביניכם ובינם, כמה שזה נשמע קשה, היה כחוט השערה? בהחלט. אני יכול להגיד לך על עצמי שאני בפציעתי נפצעתי בהתקלות עם מחבלים, קיבלתי כדור בחזה, וגם ברמה, בעברית הפשוטה, גמתתי פעמיים ועברתי החייאה וניסוי לב פצוח. כן. ואכן הייתי שם, ורבים ככה מחבריי. אנחנו החזקנו אותם, רבים מחבריי, הסיפורים שאנחנו החזקנו אותם ביד, אנחנו ראינו את המבט האחרון שלהם, אנחנו גם שוחחנו איתם. אני חווה את זה ב-15 שנות הבריאותי בארגון נכי צה"ל, את הסיפורים האלה הקשים. וכן, בהחלט. בהחלט היינו שם בשדה הקרב, שמענו את הקולות שלהם, וזה מלווה אותנו עד היום. ולא פעם ולא פעמיים בשיחות, ובכל מיני התקפות חרדה של הלומי קרב, שאת רואה את הכאב שעולה מהם, ומספרים לך כאילו זה, את הסיפור כאילו זה קרה כרגע. אז כשאתה אומר, צריך לזכור ולדבר על, נכי צה"ל ועל הפצועים ביום הזה, מה באופי הכל כך מורכב ורגיש של יום הזיכרון, אתה חושב צריך להוסיף, מה עוד אולי, לשנות, כדי להביא לידי ביטוי את, הדברים האלה שלכם? זה כבר שיחה למה שנקרא שלמה אחרת לגבי מעמדם של פצועי מערכות ישראל במדינת ישראל בשני העשורים האחרונים. אני חושב שזה חלק בנגזרת מזה, ומאז שנכנסתי לתפקיד לפני כחצי שנה, אני עושה כל מאמץ כדי לחזור ולשתף פעולה באופן צמוד מאוד עם מערך נפגעי צה"ל, ואני מקווה מאוד שאנחנו בהחלט נחזור לימים האלה שאנחנו נמצאים כמשפחה אחת. אותנו זה מחזק, ואני יודע שגם את המשפחות השכולות. עורך הדין עידן קליימן, יושב ראש ארגון נכי צה"ל, תודה רבה לך. תודה לכם. עוד הפסקה לפרסומות, ואנחנו חוזרים מיד. חזרנו ואנחנו נפרדים, חוזרים לכאן ביום ראשון ב7:30, ועכשיו לטמה, להתראות.